התערוכה של לאונרדו דה וינצ'י היא בעצם מספרת סיפור. תערוכה, בניגוד לתערוכות אחרות, היא על צורת חשיבה של לאונרדו. היא תערוכה שמספרת את מה שנקרא הסקרן הגדול בהיסטוריה, זה הכינוי שלו. שאתה בא ומסתכל על העולם דרך עיניים סקרניות. בשנה האחרונה יש הרבה מאוד תערוכות על לאונרדו דה וינצ'י. התערוכה הזאת היא לא מתמקדת רק במכונות שלו, היא לא מתמקדת רק באומנות שלו. בעצם לקחנו והתעסקנו בהרבה מאוד דברים שהוא התעסק בהם, גם בדברים שאנשים לא יודעים. דברים שלא היית מצפה לראות בתערוכה של לאונרדו. בהתחלה אנחנו אוספים מלא חומר, ואז לאט לאט אנחנו מגבשים קונספט למה אנחנו רוצים שיהיה בתערוכה. מתקנים, דברים שהם מספרים על חייו, ולאט לאט אנחנו מתחילים לעצב אותם, לבנות אותם בהשראת טוב. ברגע שאנחנו יודעים מה אנחנו רוצים, אנחנו כבר בונים אותו בגודל אמיתי, וכמובן יפה ומוצב, ומעלים אותו למעלה, לתערוכה שלנו. ברוב הדברים שהוא עשה, הוא הקדים את זמנו. אז הוא עשה אנלוגיות בין מכונות שונות, בין מכשירים שונות, בין תחומים שונות. רב תחומיות אינסופית, והרב תחומיות שהיא נגזרת מזה שהוא באמת סקרן, שאל שאלות ופיתח דרכים להתבוננות. אנחנו מנסים בתערוכה לדבר על צורת החשיבה של איש. עכשיו זה נכון שהוא איש אחד, אבל הוא עומד בחמישייה הפותחת של האנשים שהשפיעו על העולם.